חלק מהזמן היו בי חששות על מה שרציתי להגיד ולא אמרתי, אולי כבר לא אמר. בחלון קטן מולי בואה בפנסי הרחוב, איך ביום הם בודדים ואיך בלילה הם שווים לחיות. ולפעמים זה גם קורה לי בלילות, אחשוב על כל מה שרציתי להיות. ולפעמים זה מין חיוך כזה מוכר שעוזר לי להשלים עם שנגמר. לפעמים כשאתה שם צופה על הבנות, כל כך קשה לי להחזיק את הדמעות. כל אלה בגווני סגול ירוק מזכירים לי שאתה כבר לא רחוק, כבר לא רחוק. נה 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 הזמן היו בי החלטות ברורות, שאני מחליטה לשמוח להרפות מכל מה שכבר לא. בחלון קטן מולי בואה בעיר הישנה שאהבתי לאהוב, היא אהבה אותי בחזרה. ולפעמים זה עוד קורה לי בלילות, עכשיו על כל מה שרציתי להיות. ולפעמים זה מין חיוך כזה מוכר שעוזר לי להשלים עם שנגמר. ולפעמים כשסתם צופה על הבנות, כל כך קשה לי להחזיק את הדמעות. כל אלה בגווני סגול ירוק מזכירים לי שאתה כבר לא רחוק, כבר לא רחוק. איזה שיר מרים! דודי ורון. שלמה, אתה בצרות. צרות צרורות. רון, אני חייב לשאול אותך קודם, איך זה הלך פעם לשיר בלי מילים? בסופו של דבר צריך להתמודד עם הבעיות שלי לפחות, ולא לברוח מהם. צריך לעשות את זה. תחת ריזיקה. זה עבד לך. אני שמח. זה המקסים, זה הדוקרב בינתיים עד עכשיו הכי קשה, כי הם נורא נורא... דומים, שני גברים עם קולות חזקים, עם סלסולים, עם... זה לא עכשיו לבחור בין שני עולמות. גם טובים. כן, ושניהם טובים, בדיוק, זה בעיה. תודה. באמת בקצת, דודי, היה לו איזה סלסול אחד ששבר אותי, שאמרתי, אוקיי, זה טיפה יותר... זה על סלסולו של סול, סלסול של דודי. על חודו של סלסול. חודו של סלסול, כן. את בוחרת בדודי, אביב? עידן עמד, בטח אדם מקסים, אני בטוח, אבל בלי קשר לזה, בוא שני הדיון על המוזיקה של היום. הלכתי אחורה לראות מה קורה היום ומה קרה לפני 30 שנה ברדיו. שימו לב לטופ 5, אוקיי? עכשיו, אוקיי? מקום ראשון, עד שהיה לי היום הבא של עידן עמדי. מקום שני, זה היה בחיפה. ומקום שלישי קטנה של מאור אדרי. מקום רביעי, קיץ, של אבירו מלסה. עכשיו. 30 שנה אחורה, שימי אמת, אוהבי את זה. מקום ראשון, בא מהאהבה, יהודית רביץ. שלל שרב, גידי גוב. זה הגשם, נורית גלרון. אוהי בית אותך, עוזבת של דפנה רמוני. מה אתה אומר, שהמוזיקה מדרדרת? של משינה. או שהזדקנתי נורא, או שהמוזיקה פשוט פאקט אפ לאחרונה. אז אני חושב שאתה טועה. באמת? כל פעם שמישהו בא אליו ואומר, המוזיקה של היום היא גרועה... אבל תראה איזה שירים. זה סימן שהוא הזדקן. בא מאהבה, שלל שרף, זה הגשם, משינה... אבל בסדר, בוא נחכה עוד 30 שנה. אתה לא רואה על הבדל בין המצעדים? באמת. אני רואה שינוי ואני אוהב את זה. אתה אוהב את השינוי? אני כל פעם שאני אומר על עצמי, המוזיקה של היום חרה, אני אומר, אברהם, תיזהר, אתה פה נופל לאיזה בור. למה זה אומר שהזדקנתי? אני יכול לקחת אתכם חזרה 30 שנה קדימה להיום? כך, אין ברירה, כן? מה אתה חשבת על הביצוע שלהם, אביב? מאוד אהבתי שדודי עשה לקהל עם הכפיים, לא הבנתי את זה, מה אתה מתחנף לרגב, מירי רגב? עוד שנה זה נגמר, עוד שנה אני אראה את האור בקצה המנהרה, עוד הלפיד. הביצוע היה מדי שמח, השיר הזה לא נתן להם שום הזדמנות להתרומם באמת, ולא כפיים, להתרומם בנפש, אבל עדיין טיפה היה לי לטובת רון. אוקיי. תודה רבה.
אני, איך שהתחלתם לשיר, בום, הרגשתי התרוממות רוח פנימית, וגם פה באולפן, קולות שלכם קולחים ונוכחים וטובים וחזקים, ואתם שני הראיות, שניכם ריגשתם אותי, ולשלומי יש בחירה קשה לעשות. שלומי, יש כאן שני חברים מאוד מאוד טובים על הבמה, אבל רק אחד מהם ימשיך איתך לשלב הבא, ואתה מוכרח לבחור עכשיו עם מי אתה ממשיך. אני מת לדבר על משהו בשביל לדחות את הגזר דין הזה. אבל כנראה שאין מה לעשות. דודי באמת זמר עם פוטנציאל מאוד גבוה. אני דרך אגב אהבתי את הכפיים שעשית, כי זה מה שאני מנסה להסביר. ברונה רביעית לאביב, שאנחנו עושים לקהל ככה, ישמחו. שלשמוח. אתה גננת? לא, זה לא גננת. ונכון שמירי אהבה את הסלסול שלך. אתה לא תבחר אותו? אבל עדיין ברון יש משהו יותר מקורי. יותר אמיתי, אני באמת בלב כבוד, ואני כל כך אוהב את שניהם, אני בוחר להמשיך עם רון. אוקיי, מזל טוב לרון. חביבי, אתה ממשיך לשלב הבא. תודה רבה. אתה נשאר בנבחרת של שלומי. מחיאות כפיים לרון. כל הכבוד. אוקיי, זה עוד לא נגמר. מירי ואביב, זה הרגע שלכם. אתם שמעתם את דודי, שמעתם את הביצוע שלו, אם אתם אהבתם אותו, אם אתם חושבים שהוא צריך להמשיך איתנו כאן, זה הרגע ללחוץ על כפתור הסייב. עכשיו. לא, באמת, לא בגלל שהוא ילד מרגש, הוא באמת פוטנציאל. נכנסתי למלכות של שניים שבאמת הם זמרים טובים, ואני... מה זה אשמח אם מישהו מכם... אוקיי! לא, אני חייבת לשמוע אותו עוד קצת. מירי מסיקה לוחצת על הכפתור ושולחת אותך אוטומטית לנבחרת שלה, מירי. לא, פשוט רציתי להגיד לך שיש לי רעיונות מהממים ושאני הולכת מאוד להקשות עליך. אבל אתה מהמם. מוכן להתמודד עם הכל. אני מתה על המקומות האלה, אני רוצה לשמוע אותם עוד קצת. עוד הרבה. מירי, אין, אני מיום ליום מתאהב בך יותר ויותר. אין עלייך, חליפת עולם. תודה, מירי. איזה חמוד, יופי.